ערב טוב. ברוך השם. לא. שבוע שעבר, קצת גלשנו. שעשה לנו תיאבון. כן. מצד החברים על הקטע הזה של אין לך שיעור וזה, כאילו מאוד מאוד רוצים את הסיפורי מעשיות גם ברקע שלנו. טוב, אבל אנחנו, אני חושב שכיתה ליד צמודים לאיזושהי תוכנית, ובסוף גם, וזהו מזל תנח ידיך. טוב, נחזור בחזרה לקטע שכבר קראנו אותו שבוע שעבר, ועל כן יעקב, כן? ועל כן יעקב, שהוא בחינת השכל כנ"ל, כבר רבינו דיבר שעל ידי שמסתכלים על השכל בשכל שבכל דבר. והעיקר בזה, אפילו מי שלא זוכה למדרגה כזו, להתבונן על השכל שבדבר, איך אומרים, אנשים פשוטים, שלא הולכים בגדולות. אנחנו מסתכלים על כוס, על מים זה מים, על שולחן זה שולחן. אנחנו, מה? כפשוטו, כן. והאמת היא שזה, איך כתוב, מואבת רקמני. זה לא כפשוטו. כשמסתכלים על דברים אחרים, על תאוות, אז המבט הפשוט הוא לא כפשוטו. כן? כשמסתכלים על אוטו יפה, לא מסתכלים על המנוע שלו, ועל בדיוק הפנימיות שלו, מסתכלים על החיצוניות ועל ההנאה, ועל ההנאה שאני יכול לקבל מזה. זה הנקודה, ההנאה שיכול לקבל מזה. אז אתה בכנית להסתכל על המבט קצת יותר עמוק. אבל זה, החלק הזה, הקטע הזה, המבט היותר עמוק הזה, זה בעצם מבט שנקרא של היצר, של הכסיל. זה אמר פסוק, להחפוץ כסיל בתבונה, כי אם בהתגלות ליבו. מה זה התגלות ליבו? מה זה התגלות ליבו? בדחפים שלו בדיוק. הוא רואה קוקה קולה, כן? הוא לא רואה את המשקה, כמו שזה משקה שיכול להרוות את הצמאון, אלא זה משקה שטעים, מתוק, ואני חושק אותו. זה אמרת, בתאוות ליבו, כי אם בהתגלות ליבו. מה שהלב מושך אותו. בקיצור, הלב שלנו, כל זמן שהוא לב של בשר ודם, כן? אז הוא אוהב קוקה קולה, הוא אוהב כל מיני דברים אחרים. הוא גם יודע לי, והלב הזה מושך אותנו, כן? לדברים, לעומקים אחרים, מה שנקרא. לעומקים, הלב הוא עמוק. לב זה תבונה, אבל מה, אנחנו צריכים לדעת שלא בא לחפצתי. לא בכך אני רוצה משהו אחר. מה פה שאני רוצה משהו אחר? אני יודע שבכל דבר יש משהו יותר עמוק. כמה שהלב מושך אותי עמוק, יש עוד את עומק יותר גדול. עומק של הקוקה קולה, זה לא הטעם המתוק, אלא העומק של הקוקה קולה, זה שם, ואתה מחיה את כולם, שם אלוקות שמחיה את הכל. אני לא רואה אלוקות, ואני גם לא מרגיש אלוקות, אין לי כזה, אבל אני צריך להגיד דבר כזה. לדעת שיש מעבר, לחשוב, זה לא מחשבה ספונטנית, בכלל זה לא ספונטני, אבל לחשוב על הדבר הזה, מפעם לפעם, איך אומרים, בזמן של התבודדות, לחשוב על הדבר הזה, לבקש מהשם שאני רוצה להסתכל על הדבר הזה, ובעיקר להתפלל ולבקש מהשם מהריבונו של עולם. אני יודע שכל ההסתכלויות האחרים הם לא שווים שום דבר. ההסתכלות של הדחפים של הלב שלי, זה סתם מושך אותי לשטויות. זה שטויות, זה אבל וריק. לא זה העיקר. העיקר הוא מה שהיא, איך אמרו משנה מסכת אבות. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא ברא לו לכבודו. ברא לכבודו שמהקוקה קולה יתגלה כבוד השם, ומהשולחן יתגלה כבוד השם, ומהמים יתגלה כבוד השם. יש בזה הרבה רובדים. יש צדיקים שזוכים לראות את כבוד השם, ממש לראות אלוקות ממש. אנחנו לא כאלה. אני גם לא מתיימר להגיד שאני כזה. אני לא כזה. אבל מה שכן, אני משתדל, בזמן של יישוב דעת,
ליישב את דעתי, רבנו שמי, אני רוצה את המבט הזה, אני רוצה את ההסתכלות הזו, אני רוצה את ההתבוננות הזו, אני רוצה את זה. ומה זה נותן לי? רוצה, מה זה נותן לי אם אתה רוצה? הרוצה הזה, זה עושה הרבה. זה בעצם, זה נקרא, אני מתקשר אל השכל, ככה בוא נקרא לזה, אני מתקשר לשכל. כשאני מתקשר לשכל, על ידי זה אני זוכה לתיקון של החן. מה זה התיקון של החן? יותר נכון, זה בכמה אופנים, שהשכל התחיל להעיר לי. מה התחיל לי? כל דבר יש בו שכל עמוק. זה חוכמה אלוקית, וכולם בחוכמה עשית. הרובד הפנימי הזה, הפנימי של הפנימי של הפנימי של הפנימי של הפנימי, הבחיר הפנימי, שאותה אני באמת רוצה, כן? זה חוכמה, או זור השכל. הוא נקודה שמחיה את הכל. היא מאוד אלוקית, היא מאוד רוחנית, היא מאוד גבוהה. אין לנו, לעתיד, כשמשיח יבוא, נזכה לזה. אבל עכשיו אנחנו לא זוכרים את הדברים האלה, אבל מה? אני רוצה, אני מקווה. כשאתה רוצה את זה, אתה מקווה, אתה מתקשר לדבר, יש התקשרות לדבר, וההתקשרות הזו פועלת, שהשכל התחיל להעיר לך, לאט לאט הוא מעיר לך. ולהעיר לך, אדם שזוכה, וזה נקודה, זה הסוף של התורה, זה הקצה. אדם שזוכה שמעיר לו השכל, הוא אדם מאושר עלי אדמות. כן, שבדרך כלל בעולם הזה מאוד מסתבכים, מה לנהוג, איך לנהוג, איך לעשות, מה. ויש כזה דבר שהאור של החוכמה, זה זוכה שמעיר לו האור של השכל, הוא זוכה להיות, גמרנו, הוא יודע בדיוק מה לעשות בכל מצב. זה נותן לו יישוב דעת, ונותן לו כזה בירור כזה. השכל מעיר לו בכל דרכיו. מה לעשות בכל מצב? ועל זה נאמר זה הפסוק של התורה. הפסוק של התורה זה אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם. אשרי האנשים התמימים. הם האנשים המאושרים. למה מאושרים? כי הוא יודע מה לעשות בכל מצב. הוא לא מתבלבל. הוא לא עושה שטויות. נקרא הכלי להשיג את החוכמה זה התמימות. מה? נקרא הכלי זה ההתקשרות לשכל התמימות. למה? זה מה שדיברנו מקודם, התמימות. מה זה תמימות? התמימות זה שאני יודע שאני לא חז, אני לא אומר לשקר את עצמי, אני לא מרמה את עצמי, אני לא אומר שאני נמצא במקומות גבוהים. אבל אני רוצה, הרצונות. אבל יש רצון. אני רוצה, כן, מה זה רצון? תמימות. שוב תמימות, זה הכל תמימות. אבל בתורה הוא אומר שלחבר את החטא והנון, זה לחבר את החוכמה עם התמימות. כאילו זה לא דווקא תמימות, זה דווקא לחבר את שתיהם ביחד, לעשות את זה, למצוא את הנקודת ממשק שלהם, ואז אתה באמת זוכה לדבר הזה. אם אני מבין את התמימות. אולי זה להגיע לתמימות. לא דרך התמימות אתה מגיע לזה. דרך התמימות. לא. דרך הירח, דרך הלבנה, אתה זוכה לאור השמש. זה רבנו הדבר הזה, ואי אפשר לבוא לחוכמה, אלא על ידי לבנה. עכשיו, מה זה נראה על המושג של לבנה? אז מה זה התמימות? זה עוד סוג, יש כאן כמה רבדים של תמימות. הדבר הראשון זה תתפלל, שאני רוצה להגיע. דבר אבל הבסיס של נכון, אתה רוצה לדייק יותר, מה זה נקרא הדבר הזה? זה נקרא מה שאני אומר לבון שלה, אני לא יודע כלום. מה פה שלא יודע כלום? מה פה שלא יודע כלום? אני לא יודע? אתה שאני לא יודע מה זה קוקה קולה? אני בטוח שאני לא יודע מה זה קוקה קולה. אני יודע בחצי. רק מה? רק הנקודה היא, אני אומר בון שלה גם, כל הידיעות שלי שיודע מה זה קוקה קולה, זה לא קשור כלום. אני אומר שזה שום דבר. זה חוכמה גדולה לעשות את המהלך. נכון, כן. זה נקרא, אני לא יודע כלום, זה נקרא, ואפילו יותר מזה. אפילו, כן, יש לי השגה. כן, בעומק של הקוקה קולה, כן? אני גם לא יודע כלום. אפילו שיש לי גם השגה בחוכמה. גם כן אני לא יודע כלום. אני לא יודע כלום. אני לא יודע שום דבר. בוא שלנו, אתה בא לחוכמה, ואני כל כך קטן, שאני לא יודע כלום. אני מצפה לעוד חוכמה, ולעוד חוכמה, ולעוד חוכמה. רק שאתה תיתן לי שכל כל רגע, כל יום. כל יום תיתן לי שכל חדש. מה שיש לי אתמול, אני עכשיו מצפה למשהו חדש. אז בעצם זה התחדשות. התחדשות, נכון, זה בדיוק התחדשות. זה נקרא, זה גם כן נגיד של התחדשות, זה גם נגיד, אני לא יודע, מה זה ירח? מה זה ירח? התחדשות. זה גם כן של התחדשות. והסוד הזה, של אני לא יודע כלום, זה בעצם התחדשות. זה נקרא, אני לא יודע כלום, אני מצפה שתיתן לי שכל שלך, כל שכל חדש זה התחדשות. בעצם זה, יש לנו הרבה ממדים במוצא הזה, ובאותו מהלך,
אתה גם כן, זה נקרא, אתה מתקשר לשכל. למה? כי אתה אומר, אני לא יודע כלום, ומה אני לא יודע כלום, ולכן מה אתה עושה עם הכלום שאתה לא יודע לכן? אבל לא נשאר בכלום. אני מבקש רבו שם, תמלא אותי. אני כלי ריק, מקבל, תמלא. זה נקרא בעצם, אתה מקשר בין חטא וענון. אני לא יודע כלום, ולכן תיתן לי את החוכמה. זה החיבור, וזה יוצר חן. כן. מה? מה פתאום סיימנו? לא סיימנו. אמרנו... איפה? יש 3 עמודים, עברנו 2. מה? חצי שנה ללכת עם תורה. לא, אנחנו עושים את זה יותר זריז קצת. ועל כן יעקב שבחינת השכל כנ"ל, על כן זכה לחן. כמו שכתוב, מה זה יעקב? מה זה מבחינת השכל? אבל לא אומר שהוא מסתכל בשכל. לא זה הרבה אומר, לא מתכוון כאן. מבחינת השכל הכוונה היא שתמיד הם מתעסק עם השכל. כשהוא זוכה, הוא מסתכל על השכל. כשלא זוכה, מבקש על השכל. כשהיה לו משהו, אין לי כלום, רק את השכל. בקיצור, כל הסיבוב שלו, כל הלוך הלך שלו, כל ההתנהלות שלו, זה סביב השכל. ועל זה שהוא כך ספר מה בו שהוא, ולכן נקרא שם ישראל, גם ישראל, יעקב. כי הנקודה שלו הייתה, למצוא שכל, נכון, אבל כל דרך התמימות, כל דרך התמימות. קשור לסיפור של החכם. מה? יעקב היה חכם גדולה. או בטח נראה את הדבר הזה, ודיברנו את זה פעם קודמת, ונראה את זה... ויעקבני זה פעמיים. ויעקבני זה פעמיים, ככה אמרנו. אתה שומע, כן. דיברנו על הדבר הזה פעם בשיעור הזה כאן, אולי נחזור על זה שוב, אבל אני אגיד לך מה, רבינו אומר, הרב נתן אמר, שאני לא יצאתי ידי חובת התמימות של רבינו. מה פירוש? יש כאן קרא... מה שהוא אמר בלי לשאול שאלה. מה? בלי לחקור אחריו. לא, בואו נסביר לנו כזה. יש את הסוגי תמימות. יש תמים שלא יודע, כמו התם, במעשה של התם של החתם. הוא באמת היה שכל נמוך. זה דבר שאתה קצת מתרגל אותו, אתה יכול להסתדר. זה לא כזה קשה לעבוד על הנקודה הזו. הפוך, אנשים לא רוצים את זה, אנשים בורחים משם. לא כל כך אוהבים את זה. אבל יש משהו אחר, אחרי שאדם נהיה, זכה על ידי התמימות לחוכמה, התמימות הביא אותו לחוכמה, הוא משליך את השכל שלו, ובנו שלהם, אני לא יודע כלום. אני לא יודע כלום, לא טעמתי כלום, אין לי שום, אני מחכה שתביא לי חוכמה חדשה. זה ההנהגה של רבנו. ועל ידי זה השיג כל פעם עוד השגות יותר, ועל ידי התמימות הזו, השיגים דברים, מדרגות גבוהות. וזה יש תמימות שלפני השכל, זאת אומרת שבאמת אין מה לזעוק, אין מה להשליך את השכל, כי אין לו שכל עדיין. כמה מזמורי תהילים מרגישים כבר אבל זה יש, זה הטעם. זה הטעם לפני שנהיה מלך, אבל אחרי שאתה נהיה מיניסטר שם, נהיה... אז הוא משליך את זה ומתנהג בתמימות. זה כבר... זו מדרגה חדשה כבר, זה כבר מדרגה אחרת של תמימות. וזה, לכן, אבל הנקודה שלנו, הבעיה שלנו כאן, שיצר רע, הוא מספר לנו שאנחנו חכמים. אנחנו לא חכמים כאלה גדולים, אל תדאג, זה לא כאלה חכמים גדולים. אבל הוא מספר לנו כאילו אנחנו חכמים. ובגלל זה אנחנו צריכים גם להתנהג את התמימות השנייה. שאין לי כלום, אני לא יודע כלום. גם את מה שאני חושב שאני יודע. כן, מה שאני חושב שאני יודע, כן, כאילו אני... בסדר, בוא נראה, אבל נגיד שאני יודע, בוא נגיד. אבל אני גם הטעם הגבוה איתו. זה נקרא, באמת אני לא טעם גבוה, איזה טעם גבוה. כל שטויות, איזה שכל יש לי. אבל, וכאן זה העבודה של הביטול. שבין מולכתנו בדבר הזה, לבנה. תמיד תהיה לבנה. הלבנה, כי האמת ככה, כי הלבנה היא לא נראית שאין לה כלום. היא נראית שיש לה המון. יש לה אור חזק מאוד. בלילה תן אור חזק מאוד. מי שלא יודע קצת, מי שלא יודע בדיוק איך זה עובד, שהשמש נותנת לה מהירה בירח, אז הוא חושב, מבט הפשוט נראה, שהלבנה מהירה ויש לה גם כוחות לגדל את הירקות מסוימים, וכל מיני כאלה, יש לה כל מיני... דברים לא כזאת מבוטלת. מה?
לא, היא לא כזאת מחוקה, מה שנקרא. אבל מה? אבל מי שמבין, מבין שבעצם הלבנה היא בעצם היא מראה, אין לה מעצמה כלום, היא רק מקבלת מהשמש. מה? עם ישראל נשאל לבנה כי היא עובדת בדרך של, היא עולה בדרך של תיקון. מה? כל התפילות שלנו מגיעות למלכות, המלכות מעלה את זה למעלה, וכל השפע מלמעלה עובר דרך המלכות. נכון. וכל מלכות היא כתר של העולם שזה למטה. יש לה איזה קורא. היא בעצם... יש בהן, היא בעצם יש בהן. אבל היא בגלל העולם. כל העליונים מביאים לה... זה נקרא סוף מעשה, מחשבה תחילה. הסוף מעשה זה המלכות, היא נמצאת בשורש של מחשבה תחילה, שורש המחשבה, כי כל העולם נברא בשבילה. כל העולם נברא בשביל הדבר הזה. אבל התיקון זה כזה, יש כזה דבר, זה... הקדוש ברוך הוא ברא, שהשם ברא את העולם, התחיל לברוא, עלה ברצונו לברוא את העולם, כן? הוא עלה ברצונו, זה המחשבה הראשונה היה לברוא את המלכות, את המלכות. זה המלכות. אבל מה? אבל התיקון כזו שהמלכות של הקדוש ברוך הוא לא יכולה להתגלות, להתקן, רק מלמטה. במילים אחרות צריך שהוא עם, אין מלך בלא עם. שיהיה עם למטה, שהם ימליכו אותו, והם יעשו יעברו את כל המסכת של החוכמה והתמימות והדמיונות והלכאן והלכאן וכל מה? כל ההרפתקאות, את כל הרצון ושוב, את כל מה? השפע לא יורד מלמעלה, השפע לא מעלים מלמטה. לא, נכון. נכון, זאת אומרת כך שאנחנו צריכים לתקן. אם אנחנו לא נתקן את המלכות למטה, היא תישאר למעלה אור גדול, אבל היא לא יכולה, זה בלי כלום. האור נשאר שם. לא כשנשאר שם, אין לו שלמות, אין לו תיקון, זה משהו כזה לפני התיקון. זה כמו אחד שיש לו תוכנית לבנות איזשהו בניין, זה מסודר לו במוח, אבל... לא יוצא לזה מה קורה לפה, זה רק במחשבה שלו. לא, זה טוב שאדם חושב כאלה דברים, אבל זה לא... מבחינת השלמות של בניין, אין כאן בניין, אין כאן שום דבר, זה רק דמיון מה שאני בינתיים. אז ככה גם כן כל העבודות האלו של כל התיקון של השכינה, אז גם כן התיקון של המלכות, הכל זה צריך מלמטה לעלות ללמעלה. וזה בעצם, זה העבודה של האיש הישראלי. ישראל זה החיבור בתורה, החיבור בין המוחין, בין המחשבה לבין המעשה. שמה לעשות, אנחנו עושים כל הזמן דברים. כאן בעולם נעשים דברים, אפילו לא אנחנו, זה נעשה מעצמו. העצים מגדלים תפוזים, גודלים עשבים, ונעשים דברים פה בעולם, ואני עושה וזה, אבל הגישה שצריכה להיות כל הזמן, שבעצם כל הדברים האלה זה הקדוש ברוך הוא, זה בעצם, אני מקשר את כל העשייה כאן למטה, לשם למעלה, לשכל שלמעלה. וככה מתוך הדברים האלה, בין שני זה מתחיל להירסך. וכשהשכל מתחיל להעיר, אז אדם נהיה מאושר. זה התכלית של בן אדם. אגב, זה השכל לא מאיר, זה נקרא אשרי תמימי דרך, אשרי אדם מאושר. וזה, אגב, השכל הזה זה לא שמגיע דווקא שחור לבן. פתאום אין, אלא זה מגיע, כמו משיח זה שחור לבן. למה משיח זה שחור לבן? מה? ואני גם נקרא שמשיח. אדם נגיד רוצה לכתוב ספר תורה. או מזוזה, תפילין, כל דבר שבקדושה. כן? הוא יכול לכתוב, סופר יכול לעבוד על זה שנה שלמה. כל זמן שהוא לא סיים את הטג האחרון, וגמר לתפור את היריות, ולא רק זה, גם גמר את המקלות, תפור את המקלות, עד אז אין לקדושת ספר תורה. יכול להיות ספר שלם שעבדו עליו שנה, והוא שווה מחיר יקר מאוד, הוא לא יכול להיות, מבחינת העלות שלו, אבל לא כמו ספר תורה. לא משנה, 150,000 יותר. אפשר לברך עליו, אפשר לקרוא בציבור, הוא כמו חומש. יש לו דין של חומש.
למה, וכך גם כן בתיקון של נפשות ישראל, עד הרגע האחרון לא עם כלום. יגיע הרגע האחרון, פתאום ישתנה מקצה לקצה. וכך זה משיח. עד שלא ייגמר התיקון זה בניצוצות, עיקר מה שכתוב זה להקים את הקומה של השכינה, שתהיה ראויה לייחוד, ויגיע הייחוד, כן, לבנות אותה, כי היא לא בנויה, היא קטנה. היא ממש קטנה, היא מצומצמת. לא כשאנחנו משהו את התפילה, היא קטנה, זה כתוב, שאלתי להגיד לך מה קטנה. וזה צריך לבנות אותה, צריך לבנות אותה תמות בקומה גדולה, בקומה ראויה. מה? כן. ומה? וצריך לבנות אותה, על ידי כל תפילה שלו מתפלל, הוא בונה אותה. ואז נהיית גדולה, ועוד גדולה, ועוד, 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 ובאים הצדיקים. ונראה את זה בתורה הבאה, ומשלימים את הקומה שלה, ואז, בסוף שהכל יהיה גמור, ואת כל הפינישים, הכל עם כל הפינישים, אז יהיה ייחוד השלם, ועד זה לא עם שום דבר. זה כמעט קרף, להפך. כן, רואים את הדבר הזה זה חדל. הגום בעצמו זה קרף. יהיה תהליך, אבל הגום... כבר התחיל התהליך. כן, אבל יש איזה מהפך, לא? יש מהפך אחד שהוא... תהליך, אבל ברגע שזה כבר יקרה זה... רואים את הדבר הזה ממש ביציאת מצרים. יציאת מצרים זה אחד הדברים, אחד הגלויות שסיימנו אותם, והתורה מספרת, מתעדת את זה, איך זה קרה, מה קרה שם, מה התורה והמפרשים, המדרשים, מפרשים, ואנחנו רואים דבר מאוד מעניין. התורה בפירוש קוראת לארץ מצרים, קור הברזל. נכון? קור ברזל, זה כתוב. מה זה קור ברזל? זה בא לצרף את נשמות ישראל, והזוהמה שדבק בהם ללמוד תרח. תרח זה צריך לנקות את הזבל הזה. זה בא למה זה ללמוד תרח. אמרו בהגדה של פסח, מתחילה עובדי עבודי זרה היו אבותינו. ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. כן? מכירים את הדבר? מה זה הסיפור שם? מה צריך להגיד, מה צריך להזכיר ביציאת מצרים התרח? מה התרח קשור ליציאת מצרים? פרעה, מילא. 10 מכות, מילא. תרח! מה קרה לך? מה התבלבלת עם תרח? איך תרב תרח לכל הסיפור הזה? תרח, נמרוד, וכל הסיפור הזה, מה זה קשור אלינו? התשובה כזו. מסביר את זה, זה אחד הראשונים. מסביר את זה, שעם ישראל יש לו שאלה טובה מאוד לקדוש ברוך הוא. למה אני צריך להודות לקדוש ברוך הוא שהוצאתי ממצרים? הרי הוא הכניס אותי לתוך הבוץ. הוא הכניס לתוך הבוץ שיוצאים בחזרה. כשהוא הכניס לתוך הבוץ ויוצאים בחזרה, אני מגיד לו תודה רבה. רבי אלעזר שואל את זה. מה? כן. למה אתה... אתה משבח את עצמך שהוצאת אותם ממצרים. למה? כשהוא משחרר את העבד שלו. הוא צריך להתפעל בזה כאילו. כן, מה שאתה אומר. זה לא, אני חושב שאתה משחרר, אבל לא שמשחרר את עצמו. יש לי שאלה אחרת. שאלה ראשונה. מצידנו, למה אני צריך להגיד לשם תודה רבה שהוצאתי ממצרים? מי הכניס אותי לשם? הוא. אני צריך להגיד תודה רבה שהוציא? הוא חייב להוציא אותי. אחד ששבר לי את הבית, כן? ובנה את זה בחזרה, מגיד תודה רבה, או תתן לי פיצויים. אפשר להתייחס לחופים של החמאס, שעכשיו משחררים אותם, אחרי שהם חטפו אותם. כן. צריך להגיד לו תודה. מה פתאום? חטפת אותי. מה פתאום? חטפת אותי מלכתחילה. נכון? אבל הם לא רואים את זה ככה. בדיוק. אני אומר לך את הדוגמה הכי טובה שלך. לא. אז כאן גם קשה לנו, למה אני צריך להודות לשם על יציאת מצרים? והתשובה היא, מתחילה עבודה זרה היו אבותינו. הנקודה היא שהשורשים של אברהם אבינו התחיל עם תרח. מה זה הסיפור תרח? זה היה סיפור שלם. תרח היה לו 3 ילדים. אברהם ונחור והרן. 3 ילדים. תרח היה לו נשמה גדולה מאוד. הוא אגר בתוכו את כל נשמות, גם של הקדושה וגם של הטומאה. הכל הוא אגר, הכל היה אצלו. וכולם צריכים לצאת משם באיזושהי צורה. נחור, הוא היה מצד של עבודה זרה. הוא המשיך את המסורת של אבא שלו, עבד שם עבודה זרה. אברהם אבינו, בצד השני, הלך על עבודת השם. הרן היה מסופק,
והוא בסוף נשרף באש שם, אבל ממנו יצא לוט, שמזה יצא נשמת משיח. אבל לכן רש"י אומר, זה לא מעניין, שבסוף, אחרי עקדת יצחק, כתוב, בברכת אברהם נאמר, הנה ילדה מילכה בנים לאחור אחיך, את בכורו בכל שמה, אומר שמו בפילגשו, שמו ארומה, וגם יודעת, טבח באתגר, מתחת שמת מאחה, אומר שם רש"י, שהיה שם, שכמו בצד הקדושה אצל יעקב, אברהם ויצחק ויעקב, היו 4 אמהות ו2 פילגשים, אותו דבר גם כן אצל נחור, שהצד השני, ילדה מילכה לנחור אחיך, גם כן היה את אותו דבר, כן, גם היא ילדה, למילכה, זה כנגד זה, ככה רש"י אומר את הדבר הזה, והרי הקדוש אומר את הדבר הזה, כי הם יצאו, הם היו זה לעומת זה. עכשיו, כשהיו זה לעומת זה, אבל הם לא גדלו, עכשיו, אם תרח היה צדיק, ויוצא ממנו בן כמו נחור, נו, ואלה. אבל תרח היה רשע, לא סתם היה רשע, הוא היה לו הפצה, של פסלים, של עבודה זרה, הוא היה, ולכן כל הסבל שלו נדבק בנו, נמשך עלינו. נמשך אצל אברהם אבינו, אצל יצחק ואצל יעקב, והיו צריכים לברר את הדבר הזה. אז אם אברהם אבינו לא היה אומר במה ידע כי ישנה, אז היינו לא צריכים את הגלות הזו, היינו יכולים לברר את זה בצורה אחרת. אבל בדבר כלל שאברהם אבינו אמר במה ידע כי ישנה, נאלצנו לעשות את הבירור הזה דרך גלות, דרך גלות מצרים. ואז בגלות הזו, לכן זה קור ברזל. מה זה קור ברזל? זה לברר את הנפשות ישראל מהזוהמה שנדבק בהם אצל תרח. מה? מה? ברזל זה אבא אימהות. לא יודע. נדבק עם קור ברזל? יכול להיות, אבל זה, אני לא הולך לכיוון הזה. לברר את הדברים האלה, ואיך נעשה הבירור הזה? בצורה מאוד משונה, ממש משונה. בדרך כלל כשאדם שמברר, רוצים לברר זהב עם שיש בו סיגים, שמים אותו בתוך אש, ובמשך הזמן, כל זמן, נגיד כל שעה, כל שעתיים, הוא מתנקה יותר ויותר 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 ויותר, עד שתוך יום או יומיים הוא מתנקה לגמרי. אבל אתה רואה תהליך של ניקוי, אתה רואה שזה מתקדם, זה מתקדם. עם ישראל שב מצרים, לא הייתה תהליך הזה, הם עברו תהליך הפוך. עברו תהליך של מה? התלכו יותר, ירדו למתת שערי טומאה, היו עובדי עבודה זרה, ויש שם הרבה דברים לא טובים. אבל מה? אבל כתוב מתי יתגלה הבירור הזה? מתי יתגלה התועלת של הבירור? ברגע האחרון, כשהם יצאו החוצה. כשיצאו החוצה, מצרים, ברגע אחד, זה לא ברגע אחד, זה לקח 49 יום. אבל תוך 49 יום הם התהפכו מהפך להפך, ממתת שערי טומאה למתת שערי קדושה. מה? כמעט ראינו נפלאות. ראינו נפלאות. מה? תראה, עם ישראל לא מוכנים בדבר הזה בכלל לא. לא, מה היה להם דבר אחד? מה דרש כתנאי? מה הוא דרש בהם בשביל הדבר הזה? תרצו לצאת מצרים. אלה שלא רצו לצאת מצרים, נשארו שם בחושך. באמת מכת חושך. תרצו רק תרצו. מה? יש מקום שאתה לא רוצה, שאתה לא רוצה. לא, למה יהיה להציע אותם? זה היה כתוב. שאם היו מתעכבים שם, היו נשארים שם. מה ברור שם? הרוחם הקדוש אומר. מה? הלשם אומר משהו הפוך לגמרי. שמה? הלשם אומר שהרי ביציאת מצרים היו ניסים גדולים. כן. בגלל שהם היו בטומאה גדולה, אז האור היה גדול. בחיפזון שלא כסדר. לא, הוא אומר שהיה אור כזה גדול. אם היה אור כזה גדול, איפה יש פה, קודם כל אין בטומאה, אין שער 50. הם לא יכולו להגיע לשער 50, יש עוד 49 שערי טומאה. הם לא יכולו להגיע לשער 50 כי אין שער. ומצד שני גם אם היה כזה אור כזה גדול, איך הם יכולו להגיע לשער 50? הוא אומר הפוך, אם הם לא יוצאים מהר, היה כל התאומה נחמד ואז העולם לא מתקיים, כי זה כנגד זה עשה. התאומה היה הולכת לגמרי, זה לא מה שרצון השם, רצון השם שיישאר בתאומה,
כי זה כנגד זה ברא או השם. תראה, אני אגיד לך, זה אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה לא סתר מה שאנחנו אומרים. כי יכול להיות, מה זה יכול להיות? אם הוא אומר, הוא קודש קודשים משל, שהוא אומר, שייתכן כזה מצב שאם היה מצד אחד היה הקדוש ברוך הוא בכזה גילוי גדול למצרים, ואם הגילוי הזה היה עוד יותר גדול, הקדוש ברוך הוא אין סוף, אם מגלה את האין סוף, את השאר 50 שלו, שם במצרים, אז היה כבר מצרים, לא מצרים אתה מתבטלת, כל העולם מתבטל מכל הזה. מה? אבל בוא נראה, אבל הדרך הפשוטה, בניגוד שהאור החיים הקדוש מסביר שם במצרים היה, שכיוון שעדיין הם לא קיבלו את התורה, אז הוא אומר שיש גם בתומה גם כן שער 50, כמו שיש 50 של קדושה, זה לעומת זה 50 של תומה. מה? איזה דור אחרון? הוא אומר ששם במצרים הם לא יצאו, הם לא ירדו בשער 50, הם לא ירדו, כלל להם את התורה, כי הם מחכים עוד קצת, הם גם שער 50, ואז לא יכולים לצאת, כלל להם את התורה. אבל בהמשך שלנו את התורה, והנקודה היא כזו, שבעצם הקדוש ברוך הוא תפס עלינו טרמפ. הוא לא רק הלך לברר את הניצוצות של תרח, אלא הוא גם כן הלך לברר את הניצוצות האלו, שמזמן שלפני בריאת העולם, שהיה 7 מלאכים שמתו ונפלו, נשברו ניצוצות, והם היו במצרים, היה שם הרבה ניצוצות, היו שם ניצוצות קדושה. מה? כן. ולכן... מה זה הדבר? כן, זה פשוט מאוד. אני אומר, יש, הניצוץ, רבי כל תורה ב' מסביר את זה יפה, הוא מוסיף עוד מילה, ניצוץ נשמה. זאת אומרת שיש, כמו שיש את הנשמה, כן? יש ככה, בכל קומה של קדושה, יש הרבה, יש קומה שלמה של ניצוצות. יש קומה שלמה של נשמות. והנשמות האלה נשברו. ונשאר מזה... מה? לא, כן. הם לא... זה כמו מידה שהיא גדולה, לא, רק עוד שמסביר את הדבר הזה, בגלל שהם היו צריכים להיכלל זה בזה. וכיוון שהם לא רצו להיכלל זה בזה, עכשיו, זה הכלל, שאחד מידה נכלל לתוך חברתה יחד בשנייה, אז היא בעצם נהיית, היא מכפילה את עצמה בכפליים. 1 ועוד 1 זה לא 2. 1 ועוד 1, 1 ועוד 1 נכלל בתוך השני, לא כשהוא עומד לידו. כוס ועוד כוס לידו, תשים כוס אחד בתוך השני, ויש לך לכוס אחד. אבל כשאתה מחבר מידות מנוגדות אחד עם השני, הם נהיים משהו ענק. וכיוון שם, זה נקרא מלכים, מלכים נקרא ספירות. וכיוון שהמלכים האלה, לא... מה? כיוון שהמלכים לא רצו להיכלל אחד בשני, לא רצו להתחבר אחד עם השני, כל אחד אמר, היה שונה מהשני, כן, עניים לא, אז מזה הם לא נתחברו, נשארו כל אחד לבד. וכל אחד לבד לא יכול לקבל את האור הגדול הזה, הוא לא יכול להכיל בעצמו את האור הגדול הזה של ה... נכון. תתחבר ביחד, בעבר, אחד עם השני. כן, זה לעשות של העבר אחד עם השני. נכון, בדיוק. מה זה התקללות? מה זה התקללות? מה? עכשיו תזרוק את זה לא, לא, לגבינו, איך אומרים, לגבי, שאתה מתרגם את זה בצורה התנהגות שלנו, הכוונה היא לאהוב אחד את השני. מה? זה נקרא, אם יכול אחד לאהוב את השני, אז הוא נכלל אחד עם השני. כן, מתחברים יחד. מה? לא יודעת כאן, זה שכתוב, שם נכון שלפני הבריאה, הקדוש ברוך הוא היה בורא עולמות ומחריבם. לא, זה משהו. יש 7 מלכים, זה 7 ספירות, 7 מידות. הבנתי, זה מהאור שבפעם שירד האור, אז כל אחד רצה לקבל. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם...
ואז כל הניצוץ ירדו ונפלו, ואז צריך לתת לגמור ולהקל. עכשיו הם התחלקו לניצוצות. הניצוצות האלה בעצם, הם מקבילים לנשמות שחיים איתנו היום, שאנחנו חיים בו בעולם הזה. זה לא נשמות של פילים, של קופים, של... זה רבי נתן לספר לך שיש איזה מישהו שולחים אותו ברוסיה, והוא נמצא במקום, והוא לא יודע מה הוא עושה שם. מוסקבה. ופתאום, מה אני עושה שם שם יהודים? ומשמיים שלחו אותו לשם כדי ללקט איזה... נכון. ניצוץ מסוים יופי. עכשיו, מה זה הניצוץ הזה? ברגע שיש נפש מישראל, יהודי שחי בעולם הזה, כן? באיזשהו מקום הוא יורד, זה בעיקר נמצאים דרך השכינה הקדושה, יורד למטה למקומות ששם נמצאים שם ניצוצות. אז אם יש שם ניצוצות, הם לא קשורים איתו, שלא שייכים אליו, הם לא ידבקו בו. אבל יש ניצוץ אחד שהוא כן שייך אליו, שייך לנשמה שלו גם כן, מאותו סוג של הנשמה שלו, הם מתבקשים ביחד. ואז, מה? בטח, אם הבן אדם עכשיו עושה תשובה ומתעכן, הניצוץ שהוא לקח. תקן. הוא לקח לו את הניצוץ, והוא זהו, הוא נזרק. מה? נכון, כן, הרבה ירדו לקליפות, ולכן הקליפות עושה, הוא שולח את עם ישראל לפעמים לתוך הקליפות, שילכו לברר שם גם כן. אור החיים הקדוש מקשה על אשת יפי התואר. הרי מי שהיה הולך למלחמה מי היו? צדיקים גמורים. צדיקים גדולים שלא מדברים בזה. עכשיו להם, אתה שולח אותם לך ואתה לשכב עם אשת יפי התואר. איפה ההיגיון? איך זה מגיע אליהם? גם אומרים שהוא אחד הדברים הבסיסיים ביותר של צדיק. אתה שולח את הצדיקים הגדולים ואתה מתיר לו במלחמה שלו אותו לגויה. אז זה בדיוק, כי הם בבותם לא עושים את זה בשביל הזה, רק בקדושתם, בזה הם עושים את זה לצורך הקדוש ברוך הוא. הם היו רואים בשביעה ניצוץ שנמצא אצל הזה, אז הם היו עושים ומוציאים אותו. והנשמות הכי גבוהות היו זה, תרח, הוא היה עובד עבודה זרה, והמוטו שלו היה לשכב בנידה. ושם היה הניצוץ של אברהם אבינו. כדי להוציא אותו מהקהלים, לא היה פקק לתת את זה לתרח, כי הוא אומר, מי יוציא את זה משם? הוא מערים עליו, מביא את זה לשם, ומשם הוא מוציא את זה. אותו דבר שמת דוד, זה כל ה... בסדר, לא, אבל שוב, מה? שאנחנו בעצם, אנחנו השליחים של רבנו בכל המציאות הזאת. תדע לך, זה הרבה מאוד דבר, נדבר על זה עוד, זה נקרא ספרי מעשיות שמשנים קדמוניות. זה דבר, הנהגה עמוקה מאוד, שהקדוש ברוך הוא מוליך את עם ישראל בתוך המעמקים הכי גרועים. במשל אחד, משיל את זה הדוד של רבנו, זה הדגל מחנה אפרים. הוא אומר, היה מלך אחד שהלך עם כל הפמליה שלו, טילו ברחוב, פתאום נפלה הטבעת של המלך לתוך ביוב, לתוך בור של ביוב שהיה והמלך נעצר ומחכה, מסתכל בעיניים שלו שמישהו יתנדב לרדת לביוב שמה, לא לתת את הטבעת, ואף אחד לא יתנדב לזה. אני צריך להתלכלך עם הביוב שמה, לנבור בתוך הביוב. לא. מי קם לעזרת המלך? הבן שלו. רק הבן שלו עשה את זה. הבן שלו, כיוון שהוא באמת אהב את המלך, אז הוא ירד לתוך הביוב, וזה אנחנו. וזה לא רק אנחנו. זה הסוד, אתה שומע? זה הסוד של המשנה למלך. זה המשנה למלך. רק הוא, זה הבן של המלך. מה? זה המשנה של המשנה למלך, שהוא הולך לחפש בכל מיני מקומות. אגב, השבוע כתוב שיעקב אבינו, אתה שומע סיפורי מעשיות, ישר אני נדלק חסר דיבורים, תשמע, כתוב בפרשת שבוע, שיעקב אבינו, אחרי שהוא קם מהשינה שלו, ראה את החלום עם הסולם וכל זה, ויעשה יעקב את רגליו, וילך ארצה בני קדם. אומר רבי נתן בהלכות מתנה, מי זה ארצה בני קדם? מי זה הבני קדם האלה? מי זה הקדם הזה? מי זה? אז הוא אומר, הנפשות האלו של הרשעים,
שנפלו עמוק, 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 מי זה עמוק? מי זה עמוק? זה לבן וטרה וכל החולרות האלו, שלא קוראים להם חולרות, כן? שהוא הלך אלי שמה כדי, הוא אומר, למה מתקיים בני קדם? כמו של, חלק אלוקה ממעל, כמו של למה, ועוד דבר אומר שהוא שמע מרבנו. לא כתוב בשום מקום הדבר הזה, הוא שמע מרבנו, שהנשמות האלה הן נשמות גבוהות מאוד מאוד. ורק הנשמות הגבוהות האלה יכולים לרדת לכאלה מקים. רב נתן אומר ככה. לכן נקרא בני קדם. אתה יודע מה? זה סיפור של שנים קדמוניות, אל תיכנס לזה. אפשר, יש לי בזה הסבר כזה מסודר מאוד בעניין הזה, אבל חזון למועד. ברוך אתה אדוני. גם כן הישך לשם על סבן. אותם בסוף, צריך לדעת, כולם יגיעו לתיקון שלהם. כולם. איך? אני לא יודע מה איך. דרך ישרה, דרך עקומה, דרך סירובים, כולם. למה? כי כל מה ששם ברא בעולם לא ברא אלא לכבודו. כל מה שקדוש ברוך הוא ברא בעולם לא ברא לכבודו. וזה כולל את כולם, את כל מה שהוא ברא. את הטוב ואת הרע. הכל הוא ברא לכבודו. כדי שצום זה כבוד השם. רק מה? רק יש כזה דרך כזה שמיוחד לשקרנים. שקרנים יש להם דרך מיוחדת. הם מקמים את התיקון מצווה מיוחדת. זה כזה, בעל שם טוב אומר את הדבר הזה. שוחט משום מה חייב. משום צובע. מה בעל שם, מה פירוש? שהיצר הרע יבוא בטענות הקודש ברוך הוא, למה אתה הורג אותי? שיבוא המשיח, לעתיד לבוא, כתוב, שישחטו את היצר הרע. למה שחטו את אני עשיתי את התפקיד שלי? אומר לה, הקודש ברוך הוא, אתה הייתה... מה? אומר ככה, הנקודה היא שאתה היית צובע, אתה שקרן, היית צבוע. צבועים, שוחטים אותם. גם הוא יגיע בסוף לתיקון שלהם. אבל זה כזה נראה במשך הדבר הזה, שהוא... כן, בדיוק, שהוא מראה זה כאילו מצווה, ומראה לך כאילו עצבות זה מצווה. את החלק הזה, הוא לא קיבל רשות. זה לא התפקיד שלך. וזהו, זה הובר ככה, תפס ככה... אקסטרה מייל על הדבר. כן, סופר מה שנקרא, סופר יצר. ולכן, זה יקבל עונש בנפרד, אבל גם בסוף הוא יבוא לתיקון שלו, והתיקון שלו יהיה קצת יותר ארוך, יותר מסובך מה שנקרא. אבל אין כזה דבר, שום נקודה שלא תבוא ל... באמת, עכשיו, בואו נעזוב בחזרה לעניין של הבירור של הניצוצות האלה שדיברנו, אז יש מה שנקרא, יש ניצוצות שנמצאים בתוך הקליפות עמוק עמוק, ומזינים אותם, מחיים אותם, והניצוצות האלה ניצוצות קדושות, במקור שלהם שהן קדושות וטהורות מאוד, וזה לא ניצוצות, אבל ברגע הזה, שיש, שולח עם יהודי אחד, נשמה של יהודי, שאומר אותו שליח, אתה תהיה שליח שלי להביא את הניצוץ הזה, להרים אותו ולתקן אותו. איך תתקן אותו? אתה צריך לרדת לשם, להגיע לשם. עכשיו עוד דבר צריך לדעת דבר כזה, לפעמים זה כאלה מקומות עמוקים, שאי אפשר, שאפילו אדם יחטא כל ימיו, בעבודות הכי חמורות שבעולם, הוא לא יוכל להגיע למקום הזה. הוא צריך ככה להוריש את הרשות שלו כמה דורות. לא, עצום, הוא צריך להיות רשע, להודיד עוד רשע, ועוד רשע אחריו, ודור אבי ישוב ראינה, אתה מבין? תאמון, כן. שחושר זה. לא, כי יהודי לא יכול לרדת לכאלה מקומות עמוקים. רק, אתה תראה, יהודי שקיבל תורה מהר סיני יכול לרדת לכאלה מקומות, מה פתאום? מה? זה בדיוק משנה את ההסתכלות. אם אתה בעצם מבין, אז ההסתכלות שלך היא באמת על החוכמה שבכל דבר. אתה מבין שיש פה איזו התנהלות אלוקית שאתה לא מבין אותה. כן, אתה לא מבין את הדבר הזה. זה אסור. אתה לא לדון אותו לשום דבר. אוי ובוי, מי שדם את השני, שידע לו שהוא שליח של יצר הרע. זה יצר הרע בדיוק רוצה לעשות. זה מה שהוא עושה, לדון את השני, ויזנב אחד כל הנכשלים אחריך. נפל? אתה עמלק. אתה נאצי. זהו, אתה ככה. זה חמור מאוד הדברים האלה. לדון אנשים לקו חובה,
לדון, אחד שנפל, לזרוק אחריו עוד אבן, ולהגיד לו, הנה, אתה תיקבר בשם בתוך עמוק, בתוך עמוק, תיקבר בפנים, זה חמור מאוד. כל אחד ואחד אנחנו צריכים לדעת, שוב, אני אומר, לא, שוב, אני לא אומר שצריכים אתה יודע, סיפור אחד, היה צדיק אחד, שהיה קורא לכולם, לכל מה שהיה, קורא לו צדיקים. צדיק פלוני, כל אחד בעיירה קורא לו צדיק. שואב המים, הצדיק הזה שואב המים. אמרה לו אשתו, אם הוא צדיק, אז בוא נשתדך איתו. אם הוא צדיק, אז בוא נשתדך איתו. אמר לו, לא, תשמע, זה לא ככה, יש כמה סוגי צדיקים. הוא ישתדך עם סוגי צדיקים שלו, אני אשתדך עם סוגי צדיקים שלי. כל אחד עם סוג צדיקים שלו. אבל כולם צדיקים, כולם צריכים להיות צדיקים. אתה מדי יפה. לא, אבל זה האמת. זה האמת. מצד אחד, אני מין מצא את מינו, כאילו אני אלך לקיבוץ, אבל מצד שני, אני מכבד עדיין אותו, ואני לא אוהב את הפרדה. כן. זאת אומרת, הנקודה כאן היא כבר... יש שתי שכלים שהם מנוגדים לגמרי. כן. אני אוהב אותך, אני אחבק אותך, אני אנשק אותך, אני אתן לך... אבל מה? הביתה אני לא אכניס אותך. אני לא רוצה לשמוע שהילדים שלי ילמדו ממך. זה הכל. אתה תלך לבית של צדיקים כמוך. עזרה אני אתן לך. אבל מה? אבל אני שומר מרחק מההתנהגות שלך. ההתנהגות שלך היא לא מתאימה לי. וזה כאן, זה לא סותר אחד את השני. זה לא סותר, זה לא... אני מסור נפשי שלך. אבל מה? אבל אני לא אתחתן איתך. זה תפיסת העולם מדויקת. וזהו, באמת, והדברים האלה יקרה לימדו. לא, כי אתה רואה את העולם בשחור לבן, ואתה... לא, ילדים, אתה לא יכול להסביר להם את הדבר הזה. אבל מבוגרים, יכולים להבין את הדבר הזה. זה דברים פשוטים. זה לא משנה מה, אתה יודע, זה כאן... עכשיו, בפרט בתקופה הזו, שהיה כזה התעוררות כזו גדולה של קירוב בין אדם לחברו, בין אדם ישראל וזה, איך הוא היה... רציתי לקרב בכל אחד ואחד, נכון? איזו התעוררות כזו משמיים. אבל תשמע, אני לא... כן, אני צריך גבולות גם במקום. כן, במקום אתה צריך גבולות. נכון. זה... גם שאתה דן לקו, אתה דן אותו, אבל אתה יודע מאיזה צדיק, מאיזה משפחה צריך של לדעת שמצד אחד אתה כן תורם לאחדות הכללית, ומצד שני אתה יודע שיש את הגבולות... עכשיו, האמת היא שמה שיש, הגבולות שהוא צדיק מסוג כזה והוא צדיק מסוג כזה, זה לא אומר שהוא יותר גרוע ממני. לא. למה הוא צדיק מסוג כזה? כי יש לו שליחות אחרת בעולם. השליחות שלו זה לרדת למקומות נמוכים. השליחות שלי זה לתקן את הניצוצות באוכל, בשתייה, בלימוד תורה. ולמה? ולמה באמת זה ככה? למה אני כזה והוא כזה? אני אסביר לך גם למה. אני אגיד לך גם למה. הסיבה שקדוש ברוך הוא עשה את בריאת העולם בצורה כזו, שיהיו כאלה שירדו למטה, אבל כשהם נמצאים למטה, אני צריך מישהו שיעלה אותם. אז יש צדיקים גדולים שיכולים גם להעלות אותם. אני לא יכול להעלות אותם, לא יכול לעשות את הדברים האלה, לא יכול להעיר בהם להעלות אותם. אבל מה אני כן יכול לעשות? לעודד אותם, לחזק אותם, לחייך אליהם, לשמח אותם, להגיד לו אשריך, לדפוק לו על הגב, לחבק אותו. בשביל זה נבראתי. במילים אחרות, אני נבראתי להיות תומך שלו, אתה מבין? כן, וואו. תומך. מושגים... יש אישור עליו? זה לא רק שהוא לא יותר נמוך ממני, יכול להיות שאני אפילו יותר נמוך ממנו. הוא לא, הוא עושה שהוא... הוא הבן מלך, אתה מבין? הוא הבן מלך. אבל תבין, זהו, אני תומך שלו, אני באתי, הוא הפעיל, הוא האפקטיבי, מה שנקרא, כן? ואני באתי לתמוך בו. בדיוק, זהו, מחשוב. זה, וככה זה הולך, ולכן, מה? שכל נקי וישר. עכשיו תשמעו דבר, אני אגיד את הסוד הדבר הזה, אתם מתגלים. לא ידעו שום דבר ואף אחד. ואף אחד, נכון, מה פתאום, אתה צריך להפוך, אתה צריך להסתכל עליו בעין הכי טובה שבעולם. מה? אני אומר, יש מספיק מקטרגים בשמיים, בלעדינו. גם לא על האלו שנדבק בהם, אבל גם עשו כזה. שום דבר, כלום. הזבובים שקיבלו את הארץ של האדם, הפכו להיות עמלק בצורת... לא, אני אומר... הוא שואל, יש פה, אנחנו יודעים שיש פה קבוצות בוא נדבר פה קבוצות שממש, אתה יודע... אסור לדבר בהם. נגד, אנטי. אנטי. השאלה זה רשע לאחי, אתה מבין? דיברנו עליהם, דיברנו על כולם. מה? אני הבנתי שכאילו, זוהר סיפר לי, שהעכביש זה כמו העכביש שהוא תופס ומכניס בהם את הערב, הם הופכים להיות ממש... עכביש, אבל הוא לא עכביש באמת. הם לא עכביש באמת.
הוא זרע עמלק נקרא. זרע, לא הכביש. ומה ההסתכלות עליו צריכה להיות? מה ההסתכלות עליו? נגיד לך משהו, הוא יכול להתהפך ברגע אחד. אוקיי. איך, לא, בדיוק. יש משחק נקרא זרע היהודים. זה זרע עמלק, זרע עמלק, כל הביטויים האלה כן. בעצם זה מישהו עם פוטנציאל יהודי. נכון, הוא יהודי שהוא קיבל ארץ של עמלק, נו. הוא זבוב, שכנראה זה מישהו מדבר על קו חובה, והוא ירד עוד יותר. ולמה הוא ירד? כי מישהו מדבר על קו חובה. לא. כי יש לו שליחות. נכון. יש לו שליחות. עכשיו סיבב לו את הדבר הזה של שליחות. ומה? ובסופו של... להפך, אבל אתה כן צריך לדון אותו לקו זכות. אם אתה עושה לה בעצם הזמרה, אתה מעלה אותו, כמו שרבנו אמר, אתה בעצם מעלה אותו מכף ויכול. אני אגיד לך, אני לא יודע אם זה יעזור. אני לא בטוח שזה יעזור הדבר הזה, אבל מה שבטוח שעוזר בעניין הזה, זה הסוג של זרע יהודים. אתה מבין, אפילו מספיק שזה מחיית קו כזה, כן? זה משהו קטן. הוא בא, אני יודע מה, הוא היה בטיול, פתאום נכנס לקחת את תיקון הכללי. אני לא יודע מה, לא יודע מה להגיד לך מה שנקרא. הוא ידון מישהו אחר לכף זכות. לך תדע, מה, הוא יקיים את זה יצא של רבנו? זה יהפוך את הזרע מזרע היהודים, מזרע עמלק לזרע היהודים. וזה הסוד שלו. לא, אם הייתי שומע את השור שעבר, זה התחיל בכלל מהזמן. אני אעשה לשמוע אותו. צריך לשמוע את זה עכשיו, יאללה. יופי, אבל עוד הסברנו את הדבר, עוד הגענו לנקודה שלנו. על כל פנים, אנחנו רוצים להגיד ככה, יש לנו את הנקודה הזו שנקרא של הבירור, שברגע שהנשמה שלנו יורדת לתוך לבר עם השכינה הקדושה, יורדת על ידי קרשמה של המיטה, על ידי הרע הקדוש ברוך הוא, וזה ניסה גם בהרבה צורות, ניסה הדבר הזה. השכינה הקדושה יורדת בין הקליפות, יחד עם נשמות ישראל, יורדת, מסתובבת שם. מה אם מסטיילת שם, מה זה כזה מקום נחמד בשביל לטייל? התשובה היא ששם יש שם מקום, יש שם הרבה מדורים, יש שם מקום של קליפות, עוד קומה של קליפות ועוד קומה של קליפות, יותר נמוך ויותר נמוך, והיא מסתובבת ביניהם. למה היא מסתובבת? ברגע הזה, שמישהו בתוך הפמליה שלה, נשמות ישראל שנמצאים קשורים איתה, קשורים, מוצאים את זה בן דוד שם, מה שנקרא, שנמצא שקשור אליו, הם נדבקים ביחד ולא יכולים לצאת, לא יכולים להיפרד אחד מהשני. או ששתיהם יישארו למטה, או ששתיהם יעלו למעלה. אבל להיפרד אין דבר כזה, גם ביחד. או ביחד. ואז מה שקורה, ואז הקליפות מתגברים שם, תלוי, והופכים את כל העולמות, כדי ששתיהם יישארו למטה. במקום שאחד יהיה אחד, למה? יש שתיים. טוב מהשתיים מן האחד. רוצים ששתיהם יישארו למטה. והולך שם מאבק גדול מאוד, ועד שקורה מה שקורה שם, זה מה שקורה לנו במקום כאן, עכשיו, יש עוד נקודה. הקליפות לא יכולות להשמיד טוב, הן לא יכולות לחלות טוב, אין דבר כזה. הם יכולים להסתיר אותו, לחפות אותו, להסתיר אותו, להאש אותו, ולהגיד לו, לשכנע אותו שאתה שייך לכאן, שהמקום שלך הוא פה, אתה נולדת כאן, שאתה שייך, מה זה מתמיד לכאן? מה? בארמון של הלוטו. כן, בארמון של הלוטו, שם אתה שייך. ומה שקורה, ואז באים הצדיקים, מכניסים לנו התעוררות כזו, כזה כוח של התעוררות, שמעוררים אותנו. ואנחנו לא מתעוררים. למה לא מתעוררים? כי לעומת ההתעוררות של הצדיק, עומד לי שם ההתעוררות של הקליפות שהם נלחמים ככה, למה? כי כשאני יהודי נמצא בתוך אצלם, הוא נותן להם נשימה, אוויר נשימה. ברגע שהוא יוצא מהם, אז הוא... אין להם חמצן, אין להם חיות. ומה קורה? ואז יש מאבקים כאלה גדולים, אבל בסופו של דבר, יש עוד הצדיקים שלכם, עוד התעוררות ועוד התעוררות ועוד התעוררות, ובסופו של דבר, לא ייתך מן הנזר, בסוף כולם יחזרו למעלה. למה? כי התפקיד של היהודי שירד למטה, הוא ירד בשליחות של הקדוש ברוך הוא. השם עוזר לו בסוף, ירדת, ואני אראה לך גם עלו. גם ישראל היו במצרים, תקופה ארוכה, 210 שנים, נכון? בסוף יצאו משם, נכון? בסוף כולם יוצאים. אין, זה לא... המקום שלך זה לא במצרים. זה כבוד, אני אראה לך גם עלו. זה מה שאמר ליעקב, אני יעלה אותך עכשיו, יעלה לך גם עלו. את כל העיר יעקב, הנה, הוא קיבל על עצמו את הנושא הזה, את השליחות הזה.
זה הסוד של יעקב אבינו. השליחות הזו לרדת למקומות הנמוכים. אברהם אבינו, גם כתוב שירד למצרים, אבל כתוב שזה משהו מבחינה אחרת זה היה. ירד למצרים, אבל זה היה כזה, רק כדי לעלות לשם. יצחק, לא, בכלל לא יצא מארץ ישראל, היה קודש קודשים. יעקב אבינו, ירד למטה, לא גמר את כל השבטים, את הנשים שלו, את הבנים שלו, את הצאן שלו, הכל רוצים מתוך הקליפות, מתוך לבן, מתוך בית של לבן. מי זה לבן? זה הצדיק של תרח, הוא הוציא מתחת את כל הסיפור. עוד סיפור, נכון, כן, כן. זה בצאן של לבן. מה? הכל סודות. אבל הסוד הפשוט, בוא נדבר סודות פשוטים, זה מה שאומר החידה במדבר קדמות. הוא אומר שזה כל 60 ריבון נשמות ישראל נמצאו בצאן לבן. ואגב, אם אתה רוצה לדעת סיפור, שהרב מאפתא, שהיה צדיק גדול וקדוש עליון, כן? מה? הוא אומר שהוא זוכר שהוא די מגולגל בצאן של לבן, בכבש וכבשה של לבן, והוא זוכר את המכה שפחד יעקב נתן לו ככה, בשבטו, לא בשבטו. כן, בראשון הזה שזכר את מה ש... תבין, הוא זכר את זה, הוא זכר גם עוד דברים, הוא זכר. בסדר, אבל כל פעם מה שקרה שם, אגב, גם אמרו, פעם אחת היה גם מגולגל אצל כהן גדול, אחד הכהנים הגדולים הוא היה בירושלים, ואומר, וכשהוא היה מתפלל ביום כיפור, וכך היה אומר, חז"ל אומר, וכך הייתי אומר, וכך הייתי אומר. כל פעמים, זה עבודה של פלא, שמתבוננים, כמעט כל הסיפורים העשיות הולכים על הכיוון הזה, הולכים בדרך הזו. כמעט הכל, הולך בכיוון הדבר הזה, אז איך עם ישראל יורד ויורד ויורד, והקדוש ברוך הוא שולח אותם, והרחם הקדוש אומר שכפי עומק של הירידה, גם תהיה עיליה. עכשיו זה נדבר עם סוד גדול ואני אמשיך הלאה. הסבר גדול. יש שאלה חזקה מאוד, מדברת על יציאת מצרים, זה לא פרשת השבוע, אבל אפשר לדבר על זה. משה רבינו בא לפרעה במצרים, אמר, שלח את עמי, כה אמר השם, שלח את עמי ויעבדוני. כן, נכון? אבל לא ביקש שחרור מלא. הוא ביקש שיחרוגו לי במדבר 3 ימים. אחרי 3 ימים אנחנו חוזרים בחזרה. אחר כך הוא הפסיק לדבר על 3 ימים, ובהתחלה כך הוא דיבר על 3 ימים אנחנו חוזרים. ונשאלת השאלה, למה הוא 3 ימים? הרי פרעה היה כזה רשע, אם בלי מכות הוא לא משלח אותם אפילו, הוא לא עושה הפוגה אפילו של יום אחד. עם מכות, הוא משחרר אותם לגמרי. אז מה אתה צריך להגיד אותו, לסדר לו בפה 3 ימים? מה צריך 3 ימים? גם קודש ברוך הוא לא אמר לו 3 ימים. למה אתה אומר? מה? כן, למה אתה מכניס 3 ימים? מי ביקש בכלל להכניס 3 ימים? מה התועלת בזה? מה העניין בזה? הוא מסביר שבתורה, שבעצם זה הניסיון של הצדיקים, שהוסיף יום אחד מדעתו. זה מסביר גם משה שהוסיף יום אחד מדעתו, אבל מה כאן משה רבינו הוסיף 3 ימים מדעתו? למה הוא עושה את הדבר הזה? שמעתי הסבר, לפי הסבר זה בנית איזה בניין שלם, נסביר לך את התוצאה מה שהתברר לי מזה. עם ישראל נגזר עליו גלות של 400 שנה במצרים. אם היו עושים את 400 שנה במצרים, היו מבררים שם את כל האינציות של הקדושה. בפירוש, הרחם הקדוש אומר שכשהם ירדו למצרים, הם היו צריכים לרדת כדי לעשות בירור גמור, את הבירור השלם, היו צריכים לרדת ל-50 שערי טומאה. עם ישראל ירד וירד וירד, ועבודה זרה שמעת שמה, ירד לממתת שערי טומאה. לא הגיע ל-50, כמעט הגיע ל-50, אבל לא הגיע ל-50. למה לא הגיע ל-50? הרחם הקדוש, כי הוא לא יודע את התורה, אז הוא לא יכול לברר בירורים, כמובן, זה לא חוכמה סתם לרדת, זה אחרי שיורדים צריכים כאן לעלות, זה כמו שדיברנו. הוא לא יכול לעלות, אם ירד ל-50 הוא לא יכול לעלות. כי בלי התורה אפשר לעלות שם. אי אפשר לעלות שם, בלי שום אופן לא יכול לעלות. זה הנשקע שלו וזהו. מה הקדוש ברוך הוא עשה? התוכנית של הקדוש ברוך הוא הייתה כזו. אבל אני רוצה שכאן תיקון השלם, הוא לא רוצה שיהיה עוד גלות אחרי כן, הוא רוצה שיהיה גלות אחת ודי, וזהו, סוגרים את הכל וגמרנו. הוא רוצה, התוכנית שלו הייתה כזו.
עם ישראל יעבוד במצרים 210 שנים. בזמן זה יגיעו לכמה? למ"ט שערי תרומה. אחרי הזמן הזה, מה יקרה? הם יעשו חופשה, 3 ימים. ב3 ימים האלה הם יקבלו את התורה. תן להם את התורה. ואחר כך מה יעשו? חוזרים בחזרה. למה? להשלים את הירידה. ואז מה יקרה? ואז שישלים את הירידה, בקלות השלים, הם קרובים לשם. אתה מה שקרה, הם כבר לא... להשלים ל-400, או ל-400, אבל העיקר להשלים את הירידה למ"ט, כדי שהדירה תהיה שלמה. שער 50. ואז נגמר התיקון שלהם, גמרו את התיקון שלהם, נכנסים לארץ ישראל, מגיע משיח, בנו את בית המקדש, והכל נגמר, משה רבינו, מסתרים את הכל. אבל מה? לא היה כוח. אחרי שכבר יצאו, אין כוח לחזור. אז מה קרה? אבל קיבלו את התורה אחרי 50 יום, ולא אחרי 3 ימים. בסדר, כי זו תוכנית אחרת. כי הם יצאו מצרים, כי לא רצו לחזור. זה התוכנית, השתנתה התוכנית. אבל מה קרה? אז קיבלנו את התורה. מהרגע הזה שקיבלנו את התורה, אנחנו צריכים, יש לנו תפקיד עכשיו לרדת. נכון? למה לרדת? עכשיו העלה אותו למשל, אבל עכשיו הירידה היא הרבה יותר איטית. כי אנחנו לא יורדים מנקודה של מ"ט שערי תרומה. אנחנו הפוך יורדים מנקודה של הפוכה. מ"ט שערי קדושה אנחנו יורדים. זה לקח המון זמן לרדת. אבל מה? אבל התפקיד שלנו זה משם, השליחות שלנו לרדת. נכון? ולכן מה קרה? רגע, ולכן מה? ולכן מיד אחרי התורה עשו את העגל. ומה קרה אז? ואז השם כעס מאוד על עם ישראל, ומשה אמר למשה רבנו לך רד כי שיחת עמך, עשו להם עגל מסכה, עשו להם את העגל, נכון? חז"ל אומרים על עורבה קלה שזינתה בתוך חופתה, זה היה משהו חמור מאוד הדבר הזה, למרות שאני לא מבין את הדבר הזה, אני לא מבין למה זה כל כך חמור. זה לא מבין חמור. לא מבין למה זה כל כך חמור? כן, לא מבין חמור. קלה שזינתה בחופתה, זה לא מבין חמור? אני עוד לא מוצא את הקלה הזו. לא מצאתי את הקלה הזו. כמה חטאו? כמה חטאו בעגל הזה? 600 איש. מהערב רב. איפה מי חטא? לא רוצה עכשיו להיכנס לתוך כל הסיפור הזה. עכשיו אני אמרתי, אני התחיל את הסיפורים, כמו שבא. בגלל 600, מה, גם היום בגלל זה 600, נגיד שאני לא יראה, אנחנו כל העם יכולים ליפול. כך היה, זה הסיפור שהיה. ולמה תדע למה היה? למה אנחנו בסכנה כזאת עכשיו שזה 600 יגידו אותנו? תשמע, אני גמר את הדבר הזה, תשמע. אז מה שקרה? מה קרה? אז הקדוש ברוך הוא אומר למי שרוחר חרד, כי שיחת עמך, עשו להם עגל מסכה. משה רבנו. תשמע עד הסוף. מה משה רבנו עונה להשם? לא ענה לו שום תשובה. לא ענה שום דבר. ויכל משה את פני השם אלוקיו, ויאמר, מה הוא אמר לו? תבין, עשו בגלל זה השם, פה השם, הוא השם. לא, בכלל לא אמר לו את הדבר הזה. הוא לא אמר לו כלום. אמר לו, למה יחגא אפך במיך? מה המילים אחרות? מה אתה מתעצבן? קח כוס מים, תירגע. זה מה שהוא אמר לו. הוא לא אמר לו שום טענה, שום טיעון, הוא לא אמר לו כלום. ומה שאמר לו, סלחתי כדבריך. איזה טענה הוא אמר לו? מה? כן, סלחתי כדבריך. איזה טענה היה? מה קרה? מה היה הטיעון? את הטענה של הקדוש ברוך הוא אני מבין. אבל הטענה של משה רבנו אני בכלל לא מבין. ולמה שמתרצה לו אני גם כן לא מבין. אז מה קרה כאן כל הסיפור הזה? זה סיפור שלא מובן מההתחלה עד הסוף. והתשובה הייתה כזו. משה רבנו אמר לו, זכור, הוא הזכיר אותי את עניין של יציאת מצרים. הוא אמר, אתה יודע טוב מאוד. ויכל משה זה נקרא, מה זה ויכל משה? הוא החל עליהם את מידת הרחמים. זה נקרא ויכל משה. וזה כאן נגמר הסיפור. במידת הרחמים יש כזה דבר, יש מבט אחר לגמרי על כל מה שמתרחש בעולם. יש מבט שאנחנו רואים פה, אדם חוטא, עושה עבירות, פגמים, מקלקל, מחריב עולמות, הכל. במידת הרחמים, זה לא רואים את זה ככה. שם נראה כל דבר, כל קלקול נראה מילה של תיקון. זה שליחות מהשם כדי לרדת למטה ולתקן ולברר ואת כל הדברים האלה. ומשה רבנו הכיל עליו ישראל של מידת הרחמים, ואחרי זה הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מה אתה מתעצבן? וזו התוכנית שלך. אתה נתת להם את התורה, יצאת את המצרים, נתת להם את התורה, וכדי שירדו, אז ירדו, אז מה הבעיה? מה? התוכנית אומרת, כן, עושים לי שאלה, מה אתה מתעצבן? לא עושה את המלכה. מה? כן, זו תוכנית ארוכה שככה היא מסתנית.
וזה הסוד של ההתחזקות של רבינו. זאת אומרת, אין איש בעולם כלל. אתה מתיישב ויש את העבירה כזו, עבירה כזו, אתה יודע מה זה עבירה בכלל? אתה בכלל יודע מה זה עבירה בכלל. אולי עבירה זה לא עובד דף, אולי עבירה זה... מה? זה הוריד את זה לרזולוציה, שכאילו זה מאוד מסוכן לדבר הזה. זה אסור לדבר על הדברים האלה, אומר דבר הזה קרה זה, אבל אף על פי כן, אומר הדבר הזה, לנו אסור להשתמש בדברים האלה, ואתה רואה שהוא בית נשמע לה דנים אנשים, דנים את החוטאים ומענישים אותם בגיהינום, ועל מה? זה כבר אמרתי לכם את הדבר הזה. למה? לא על החטא עצמו, אלא מה? על החוצפה שעשית את החטא. מה אתה מתערב בתוך הדברים השיקולים האלה? מה אתה יודע שהמלך לא רוצה שיעשו את הדבר הזה? וזה נקרא... שמצד אחד אתה צריך בוודאי למסור נפש, לא לעשות עבירה, ולא לרצות לעשות שום עבירה ולהתרחק מהדבר הזה. ומצד שני, כשכבר נפלת בעבירה חס שלום, אז בעת השם הייתה הזאת נפלת בינינו. ואי אפשר להבין את זה. הם אמרו, אי אפשר להבין את זה. כן. כי לכאורה, חס שלום, אתה יכול לקרוא איזשהו שיבוש, שזה מכשיר את העבירה. כן. תחילה. זה עדין. זה עדין מאוד, אבל מה שקורה, לנו אסור להיכנס בדברים האלה, כי אסור לנו, זה חוצפה, שאנחנו נתחיל לבנות עצמנו היתרים על סמך החשבונות האלה. וזה... כשבן אדם נמצא באמת במקום שהוא צריך את הרחמנות. ולכן, וכיוון שזה כל עניין של חוצפה, זה חוצפה. אז לכן צריך לדעת דבר כזה, לכן אומר בשם בלכות תודה שאמרת מקודם, שהוא אמר מקודם. מה? אז הוא אומר, לכן, ברגע שאדם צועק על השם, אני לא רוצה את העבירה, אני צריך מושך אותי, סוחב אותי, לא נותן לי, הוא לא מאפשר לי להימלט מזה, הוא לא נותן לי. אז הוא אומר, בזה יכול להתהפך לטובה. וזה הסוד של, זה כל הסוד של מה שרבנו גילה לנו את הדבר הזה, אין יש בעולם כלל. כי מצד העבירה זה מצווה. מה הבעיה שלנו שמה? שאתה רוצה. אני לא רוצה. אתה לא רוצה, אז אתה בסדר גמור. הבנת? אני לא רוצה. תצא כשאני לא רוצה. וזה אומר שם, מלכות שם ההודעה שם, מי שצורק, מוחה, הוא הבטחה כזו, שהכל יבוא על תיקונו בסוף. אין כאן שום... וזה סוד, זה דבר ש... טוב. משתמש איתו כדי להחיות אותנו ממש, לא? יש עוד הרבה יותר מכל הסיפורים הזה. זה סוד שחז"ל אומרים, שאחד שעושה, במסכת יומא כתוב, שמי שעושה תשובה מאהבה, אז זדונות נהפכים לו לזכויות. ככה זה כתוב, נכון? הנקודה היא כאן, שהסוד הזה של מידת הרחמים הזו, היא מתגלה רק על ידי תשובה. היא לא מתגלה סתם ככה, רק בזכות תשובה. אבל המעלה של הצדיק, כשהוא עושה תשובה בשבילנו, הוא עושה בשבילנו תשובה מאהבה. ולכן, יש לו כוח להפוך לאחל עלינו את מידת הרחמים, זה מה שרבינו הצליח. החל על עם ישראל מידת הרחמים, שבעצם אין כאן עלובה קלה, יש כאן קלה, ואין כאן עלובה קלה. עכשיו, מה שאתה שאלת, מה שתפוס אותנו בפינה, איך אומרים, 600 איש מערב מישראל. היה עוד 600 כאלו עכשיו שעשו בלגן, אנחנו נצטרך לסבול כל אחד. תשמע, זה אמר, יש פסוק, יש איכה, יש מגילת איכה, ששם הנביא ירמיהו, הוא אומר ברוח הקודש, מקונן ברוח הקודש על החורבן של בית ראשון, בית ראשון, שחורבן בית המקדש. בנבואה הוא דיבר גם בית שני, יש לו פרק ג' שם. הפרק הזה מדבר, עכשיו, הקינות שלו, הן לא קינות, תשמע, היו ככה והם עשו ככה, זה לא סרט הזוועות, זה בכלל לא בכיוון זה בכלל. הקינות של ראשון, יש שם גם כדברים שמתאר שם את מה שקרה, את הצרות של עם ישראל, אברהם ישראל, אבל יש לו שפה קצת, יש לו מקומות שהוא מדבר בשפה אחרת לגמרי. פרק ג' הוא מדבר שם, אני הגבר, אני גבר, ראיתי בעני עמי, אני ראיתי את העוני של עמי, מה פה העוני של עמי? ראיתי את הברוך שלהם. מאיפה קרה כל הברוך הזה? מאיפה? הוא מתחיל לצור את הדבר הזה. הוא מתחיל לספר סיפורים כאלה, יש כאן מגילת איכה כאן, יש כאן חומש שלך. יש שם למטה, סידור של שבת. לא צריך, יש גם בכל חומש, 5 חומשי תורה, יש בדרך כלל את 5 מגילות. יש שם מגילת איכה. יופי.
אני הגבר. ראה עוני בשבט אבותו. אני ראיתי עכשיו את העוני של שבט אבותו. אמרו שם לשבט אבותו. נכון, יש לקדוש ברוך הוא שבט אבותו שהוא מכה. אבל אני ראיתי את הנקודת עניות, את הנקודת השפל שנמצא, איפה נתפסנו? מה הוא תפס אותנו? באיזה נקודה הוא... אותי נהג והולך, חושך ולא הוא. השם הנהיג אותי לכתחילה בחושך. במילים אחרות הוא צועק על הקדוש ברוך הוא. אתה הנהגת אותי חושך ולא הוא. אך בי אשוב יהפוך ידו כל היום. בילה בשרי ואורי שיבר, בנה עליי והקף ראש ותלאה, הוא בנה עליי כזה חומה כזו שאני לא יוכל, לא יהיה לי אפשרות להזיז את הידיים, אפילו להניח תפילין לא יכולתי. מה אתה רוצה להניח תפילין? אני לא יודע תפילין, כי בנית עליי חומה. תכנס אותי בתוך חומה של אבנים, אני לא יכול... במחשכים הושיבני כמתי עולם. נו, אז מה אתה רוצה? מה אתה עוד רוצה? שמה אני אעשה? גדר בעדי ולא יצא, הכביד חושתי. גם כי זק והשבע, סתם תפילתי. גדל תחל בגזית נבותי איבר. עוד, תשמעו עוד ביטוי. דוב עורבו לי, אחי במסתרים. הוא עורב לי. הוא רוצה לתפוס אותי בפינה, הוא רוצה הכל הוא רוצה לתפוס אותי. מה קורה כאן? תגיד, אתה... דחי סורר והפסחני שמעני שומם, דרך קשתור והציבני כמתה על החץ, הסבני במרורים, ככה כל זה מספר על סיפורים כאלו שמה, שבקיצור, מילים אחת, הוא שיגע אותי. השם שיגע אותי. מה כל כך בדבר הזה? מה הייתה הנקודה? זה אומר, בינתיים אומר את הדבר הזה, גם בהלכת עולה, שאומר, זה ברמז שם, ותסתכלו טוב שם, אומר, שהקדוש ברוך הוא רצה שעם ישראל ירד לשליחות לעברת הניצוצות הקדושה. ובשביל זה הוא היה צריך להוריד את עם ישראל בגלות. כי כל מה שעם ישראל נמצאים בבית המקדש, בבית המקדש בנוי, עם ישראל ברמה מאוד גבוהה. הם לא יכולים לרדת למטה, אין דבר כזה. הוא צריך להרחיב את בית המקדש, לשלוח אותם לגלות, כדי שירדו למטה. וגם זה תהליך שהכיר רק בשנת תשפ"ד ועלה הירידה הזו, זה ככה תהליך ארוך. ועל זה נאמר, חז"ל אומרים בספר פסחים, הפ"ז שם, ולא גלו ישראל, אלא כדי שיתווספו עליהם גרים. אומר ראי הקדוש, מה זה שיתווספו עליהם גרים? זה בכמה מקומות, גם נתן מביא את זה בכמה מקומות, שיברו את ניצוצות הקדושה. הוא שלח אותם למטה, לגלות, עם כל המשמעויות של זה. עכשיו, איך שולחים יהודים למטה? יהודים שנמצא בבית המקדש, אין לו שום חטא, אין לו שום עוון, אין לו שום דבר. מה פתאום אתה שולח אותו למטה? מה פתאום אתה שולח אותו למטה? אין שום עילה לשלוח אותו למטה. הוא צדיק גמור. מה אתה שולח למטה? אז הכזה הוא מתחיל לדקדק איתו כחוט השערה. לדקדק כחוט השערה. ומוצא בו איזשהו משהו דק שבדק. ועל זה נאמר, דוב עורב לריב מסתרים. ואחר כך אומר, העבירה גוררת עבירה. ונשאל עוד עבירה ועוד עבירה ועוד עבירה, ובסוף מגיעים לאן שהגיעו. ואומר, אבל מה הנקודה שמשם התחיל כל הסיפור הזה? דוב עורב לריב מסתרים. הכל התחיל בשביל הדבר הזה, כי הוא רוצה לשולח אותנו לבירור במקומות הנמוכים. לא גלו ישראל, כדי שיתווספו עליהם גרים. תבין, כתוב, לא גלו ישראל לבנו אותו עולם, אלא בגלל מה? שלא בירכו בתורה תחילה. אתה יודע מה זה שלא בירכו בתורה תחילה? לא הכוונה שלא בירכו בכלל, הם בירכו. הם לא בירכו מכוונות כאלה לקשר, שברכה תעלה בשורש נשמות ישראל. זה לא יתקרב, זה לא עשו. אתה מבין את הנקודה כאן? זה החיסרון שלהם היה. זה נקרא, לא גלו ישראל, אלא בגלל שלא בירכו בתורה תחילה. זה הנקודה שלהם הייתה. אתה לא יודע שהנקודה שלהם הייתה בגלל שמה שעשו עבודות גסות כאלה, עבודות חמורות. מה פתאום? איזה פתאום? לא גלו ישראל, אלא בגלל, השורש היה בגלל שמה? שלהם זה וגם בברכת התורה. לא שלא בירכו, אבל הם בירכו את זה בלי... מה? לא יקרו אותה. הם יקרו את הפי 10 שנים יקר, אבל הוא כוונה... אבל בבחינות שלהם היה שם פגם בדבר הזה. והפגם הזה זה היה חוט השערה, והשם מתקדק עם צדיקים כחוט השערה, ומחוט השערה נהיה 2 חוטי שערה, וככה נהיה עוד אחד, ועבירה גוררת עבירה, ולאט לאט, וככה לאט לאט פתאום נהיה כזה בלגן גדול קודם כל, כן. מה? עכשיו, בתורה י"ד, רבי מסביר את הדבר הזה, מה ברור שלא בירכו בתורה תחילה? שלא בירכו בכוונה כזו, בסדר, זה היינו רך. הכל, הם מדברים את זה, הוא רוצה להוכיח אותנו, אז מה יגיד לנו שאני מוכרח אותך שמה שלא בירך בתורה, לא התכוונת לראות את הנתנוצצות שבנשמות למעלה?
זה השתלשל מזה. זה לא, אם אתה רוצה לדבר בקטן ובגדול, אז אצלם זה בזכות מגדלת, ואצלנו זה מדבר בצורה גסה, זה כוונה כמו שהמשנה ברורה מדבר. לכל אחד מדברים לו בשפה שלו. אבל השורש של הדבר הזה, זה משהו דק ועדין. העגל היה דק מן הדק כל הסיפור של העגל היה. מה זה דק? אבל מה? קחו את השערה, יאללה, דוב עורב יריבו מסתרים. וכך זה שליחות. עכשיו, על השליחות הזו, מקבלים את השכר הכי גדול. אדם שעושה מצווה, איך אומרים, להתענג, חי שישה בסוכה, ירגיש עולם הבא בסוכה שלו, בסדר, מגיע לו על השכר, ודאי שמגיע לו לשכר הזה. אבל יש מה שנקרא, יש הדבר שבצער, מקבלים, איך אומרים, לפעמים צער האגרה, יפה אחד בצער ממאה שלא בצער. הדבר שלא בצער מקבלים שכר פנימיה. וקל וחומר את זה, שם ישראל ירדו לכל כך מקומות כאלה, לגלות הזו, ואנחנו שם בשליחות של הקדוש ברוך הוא, ובסופו של דבר, אפילו בגשמיות אנחנו מצטערים, וברוחניות בכלל, אין מה לדבר בכלל. אז בוודאי שנקבל על זה שכר גדול. זה כתוב בדבר, זה כתוב, אומר רבנו בתורה כ"ב. אגב, זו התורה שהרמב"ן אומר, פה התחלתי להכיר את רבנו. עד אז הכרתי את רבנו. תורה כ"ב. עכשיו מדבר על הנקודה הזו, הוא אומר, ביום ההיא, יבוקש אבון יהודה ואיננו כסלח לאשר השיר. מה זה יבוקש? אנחנו כל השנה מתפללים, כל שנה מתפללים. ריבונו של עולם, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו, תכפר לנו את העוונות. והקדוש ברוך הוא שומע לנו ומחבר את העוונות, ומתחיל, ואם יש עוונות ממי שיש לה מחצה או מחצה, הקדוש ברוך הוא מטה כלפי חסד ומעלים את זה, ומעלים את המיעוט, וככה השם עושה כל מיני טריקים ושטיקים, כמעט בשביל מה? כדי להעלים ולחבר את העוונות של עם ישראל, ופתאום יגיע יום אחד כזה, שעם ישראל אומר, אפ, ואני חוזר באחד, אדר נביא, אני חוזר ועושה תשובה. מה זה תשובה? אני רוצה את כל העוונות בחזרה. כולם לא מותר לאף עבירה, אני לא מותר. למה? כי כל עבירה, עוונות יהפכו לזכויות. ברגע שיתהפך עוונות לזכויות, יהיה משהו אחר לגמרי. זה יהיה מצב כזה שעם ישראל לבקש. לא רוצה להחזיר את הכל, ומזה יקבלו את עיקר השכר. כי איך אומרים? כי האדם הזה עם העבירות, הוא ביצע את השליחות של הגלות, את השליחות של הקדוש ברוך הוא. הוא הבן מלך שירד לתוך הבוץ. מה אתה חושב שהמלך משלם שכר לבן מלך הזה, לבן שלו, כפי שעות, לפי חשבון של שעות? מה פתאום? אחד שהוא ככה מבזה את עצמו בשביל המלך ומתלכלך כל כך בשבילו, כן? קח דוגמה. זה סתם משל. פעם היה איזה מלך שהיה צריך לשלוח איזה פרופסורים, שעשו לו עבודת מחקר, במקומות רחוקים, מוזנחים, מזוהמים, מקומות שקשה לדוח שם בכלל. אז עכשיו לפרופסור יש לו שעות, הוא מקבל, הוא לוקח לפי שעות, נכון? כל שעה, אבל בעבודות כאלה זה לא לפי שעות רגילות, זה לא שעות סטנדרטיות. בעצם הדבר שהפרופסור עוזב את המעבדה שלו עם כל החלוק הלבן שלו, והולך למקומות כאלה נידחים, זה תעריף אחר לגמרי. וזה התעריף שם צריך לבקש, ואמרו יבוקש אבון יהודה. וכסל אחר אומר, הכל יתהפך לטובה. והלאה, וצריך לדעת שיהיה עוד תשובה ועוד תשובה, וכל עם ישראל, יש 1,000 שנה של עולם הבא, זה 1,000 שנה של תשובה, יעשו כל הזמן זאת תשובה ועוד תשובה ועוד תשובה, והכל יתהפך עוד יותר לזכויות ועוד יותר לזכויות. בקיצור, יש לנו הרבה... צריכים כל אלה טוב, אתה אומר. כן, יש לנו הרבה, וזה מה שאומרים, יש עניין שנתהפך הכל לטובה, לעשות של דבר הזה, לכן אין ייאוש בעולם כאן, אל תדאג. אל תיבהלו מעבירות, אל תיבהלו מנפילות, אל תיבהלו משום דבר בעולם. רק אנחנו צריכים לעשות דבר כזה, לעשות מחאה, למחות, לצעוק על השם שאני לא רוצה את העבירות, אני רוצה להיות צדיק. פעם, שעה ביום, אני רוצה אפילו 5 דקות ביום, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות ירא שמיים, אני רוצה להתפלל טוב, אני רוצה ללמוד טוב, אני רוצה, בוא תשפוך את כל הרצונות שלך, תתחיל לשפוך רצונות. תדבר רצון. אם אתה עושה את הדבר הזה, אתה מסודר. עכשיו, לא מה תדע לך שיש עניין, אתה יכול לשמוח ללכת בשמחה כל היום, אתה יכול ללכת אף למטה, ולא, הכל יסתדר.
נגילה, נגילה, ונשמחה.